רציתי בעזרת השם יתברך להגיב על דברי הגאון הרב מוצפי שליטה, וכן על דברי אותו אחד המספר ששאל את מרן הרב חיים קניבסקי שליטה אודות הנסיעה לאומן ומה הייתה תשובתו בנידון. אקדים ואומר, עפר אני לכפות רגליהם, אך מצד שני משתדל אני שהאמת הצרופה תהיה נר לרגלי, לכן אקיים את הציווי של לא תגור מפני איש, ולכן בסייעת הדשמיה אגיב על דבריהם. אומר הרב מוצפי, אנשים טיפשים, משלמים כסף על דרכון, על שדה תעופה. אני לא מזלזל באף אחד, אבל יש פה שמואל הנביא לידכם. ורבי יהודה החסיד צועק, אני לא מבין את האנשים טיפשים, צוואת רבי יהודה החסיד רועדים. והוא עצמו כותב בספר חסידים, מי שנוסע לעיר אחרת להתפלל על קברי צדיקים, ויש לו צדיק קבור בעיר הזאת, הצדיק הזה מקטרג עליו ואומר, אני לא שווה, אתה לא בא אליי. וסליחה מכבוד הרבנים שלא מלמדים טוב את הציבור וכו'. תראה, אנשים טיפשים, שלמים כסף על דרכון, על שדה התעופה, הולכים, רואים בדרך כל מיני מראות נגעים, מגיעים לאיזה מדינה שאויבת את ישראל, וזה הולכת לקברי צדיקים. אני לא מזלזל באף אחד, אבל יש לכם פה שמואל הנביא לידכם, ורבי יהודה החסיד צועק, והוא עצמו כותב בספר חסידים, שמי שנוסע על עיר אחרת להתפלל על קברי צדיקים, ויש לו צדיק קבור בעיר הזאת, הצדיק הזה מקטרג עליו ואומר, אני לא שווה, אתה לא בא אליי. יש לנו כמו שמואל הנביא, שקול כמו משה ואהרון. ובכן, ראשית שוב מחילה מכבודו. לפי מיטב ידיעתי, מי שפוקד בעיקר את קברי הצדיקים בארץ לאורכה ולרוחבה הם דווקא חסידי ברסלב, ולעומת זאת אצל ציבור עולם הישיבות שהרב מייצג אותם, השתתחות על קברי הצדיקים נחשבת לביטול תורה. כמובן שזה תלוי מתי. אם ההשתתחות נעשית באמצע הזמן של הישיבה, נחשבת ההשתתחות לעוון חמור ביותר, ועונשו של הבחור יכול להסתיים בסילוקו מהישיבה. אך אם נעשתה השתתחות בבין הזמנים, בין הממדיון לטיילת בטבריה, הרי שאין כאן עוון אלא מצווה קלה. אך כאשר מדובר בנסיעה לרבנו לאומן, לפתע מתעוררים הרבנים ומוחים על כבודם של הצדיקים הקבורים בארץ. ועוד, מה הקשר בין צוואת רבי יהודה החסיד לנסיעה לרבנו בראש השנה? האם רבי יהודה החסיד כתב בצוואתו ברמז או בפירוש שצריכים לבוא אליו לראש השנה? ולעומת זאת, רבנו נחמן השאיר לנו צוואה ברורה ומפורשת שנבוא אליו בראש השנה? ובואו נשמע את צוואתו הברורה. חיי מוהר"ן, עוד קכ"ו, אומר רבנו, ואמר שעל ראש השנה הוא רוצה שיהיו כל אנשי שלומנו כולם כאחד אצלו. איש לא יהיה נעדר. וגודל האזהרה שהזהיר להיות אצל ראש השנה אין לשער. והכפיל באזהרה זו כמה פעמים. ואמר שכל עניינו הוא ראש השנה. וגם בראש השנה האחרון באומן דיבר עמנו גם מזה מעלת מי שזוכה להיות אצל ראש השנה. ואמר בזו הלשון, מה אומר לכם? אין דבר גדול מזה. ובחיי מוהר"ן, עוד תף ג' אמר, הראש השנה שלי עולה על הכל, ויפל אצלי, מאחר שהמקורבים שלי מאמינים לי. ולמה לא יזהרו כל האנשים המקורבים אליי שיהיו כולם על ראש השנה, איש לא יעדר? כי כל עניין שלי הוא רק ראש השנה, והזהיר לעשות קרוז, שכל מי ששר אל משמעתו ומקורב אליו יהיה על ראש השנה אצלו, לא יחסר איש. ומי שזוכה להיות על ראש השנה, ראוי לו לשמוח מאוד מאוד, יכלו מעדנים ושתו ממתקים, כי חדוות השם עם עוזכם, וזה נאמר על ראש השנה. ובחיי מוהר"ן, עוד תף וב, וגם אז למדנו שרצונו חזק להיות אצלו באומן על ראש השנה תמיד, לאחר הסתלקותו, ושאין דבר גדול מזה. וגם למדנו שכמה צריכים לחזק ולשבר המניעות מדבר שבקדושה, בפרט המניעות מלהיות על ראש השנה שצריכים לשוברם ביותר ולהיות דייק על ראש השנה, עד שאפילו אם הוא זיכרונו לברכה בעצמו מצווה ומסכים לבלי להיות אצלו לראש השנה, חלילה להסתכל על זה. וצריכים להיזהר מאוד לבלי לשאול אותו שום שאלה על זה, כי הוא ישיב בוודאי לבלי להיות, ואף על פי כן, בנקודת האמת לאמיתו, צריכים להיות דייקה וכן הוא נוהג לדורות. אם כן, בזה שחסידי ברסלב נוסעים כל השנה לשמואל הנביא ולשאר קברי צדיקים, ובראש השנה מקיימים הם צוואת רבם לבוא אליו, ישנה כאן איזושהי בעיה הלכתית, ולכן ראוי ונכון לקרוא אותם טיפשים?
ובעניין השאלה שטוען אומר ששאלו את מרן הרב חיים קניבסקי שליטה בעניין אדם אחד במסע לאומן או לא, והורה לו הרב שלא לנסוע. יום שני 10:30 בלילה, שאלת רבים האם עדיין רב חיים קניבסקי מורה לו לצאת לחוץ לארץ. ברגעים אלו היינו אצל מורון בבית, ומישהו שאל אותו שם האם לנסוע לאומן הלא חזור, והוא ענה חס ושולם לצאת מארץ ישראל. לומר, עדיין רב חיים באותה הוראה לא לצאת מארץ. ובכן, שתי תשובות בדבר. ראשית, האם בזה שהרב פסק ליחיד לא לנסוע ולא לעזוב את הארץ, זו הוראה כללית לכלל הציבור? ואולי גם נחייב את רבני קופת העיר שלא ייסרו למעמד נורא הוד שלהם על קברי הצדיקים בחוץ לארץ וכו'. אז כל בר דעת מבין שלא כך שואלים הלכה ולא כך מציגים תשובה הלכתית. שנית, הרי רבנו אמר בפירוש בספרו חיי מוהר"ן, אות תפהי, ענה ואמר, הראש השנה שלי הוא חידוש גדול, והשם יתברך יודע שאין הדבר הזה בירושה מאבותיי. רבנו לא קיבל את זה בירושה מאבותיו. רק השם יתברך נתן לי זאת במתנה, שאני יודע מהו ראש השנה. לא מבעיה אתם כולכם בוודאי תלויים בראש השנה שלי, אלא אפילו כל העולם כולו תלוי בראש השנה שלי. ובנוסף, רבנו הזהיר אותנו שגם אם הוא בעצמו יורה לנו שלא נבוא אליו בראש השנה, שחלילה לנו לשמוע לדבריו. אז אם כן, אמנם הרב קניבסקי הוא ענק בלימוד התורה, אך את הסוד של ראש השנה לא יודע שום גדול בתורה, או אפילו צדיק גדול ככל שיהיה, כי הסוד של ראש השנה ניתן לרבנו הקדוש בלבד. ואין אנו ממעטים בערכם של גדולי הדור חלילה, אך בעניין ראש השנה הסמכות הבלעדית ניתנה משמיים לרבנו בלבד. שוב אנחנו מברכים את כל הציבור הקדוש בשנה טובה ומבורכת, כתיבה בחתימה טובה, ושנזכה לגאולה שלמה, אמן ואמן.